היי חברים, אז אחרי שעברו כמה שנים טובות מאז שהקלטתי את הסרטונים האחרונים שלי על כלים להפקת כתוביות, דברים השתנו, הכלי קאפווינג שבעצם השתמשתי בו אז שינה חלק מהתנאים לשימוש שלו, וצצו כמובן כלים חדשים ואולי מתקדמים וטובים יותר, והחלטתי לעשות סקירה חדשה על מספר כלים כאלה. בווידאו הזה אני אדבר על הכלי שנקרא Happy Scribe. בעצם לכל הכלים יש איזושהי גרסת התנסות חינם לזמן מוגבל, ואחר כך יש איזשהו תשלום שנדרש כדי להמשיך לעבוד איתם. אני אעבור גם על זה בסקירה, בעצם מה העלויות ומה נראה לי יותר משתלם ובאיזה מקרים. ובואו נצא לדרך. היום אנחנו נסתכל ביחד איך בעצם עובד התהליך של עבודה עם סרטון להפקת כתוביות בתוכנת Happy Scribe. אז פתחתי לי פה כבר את כמה האלה שאנחנו הולכים לבדוק אותם, והראשון שפתוח לי פה נקרא Happy Scribe. זה בעצם כלי שמאפשר לעשות כתוביות באופן אוטומטי. יש להם פה גם אופציה של טרנסקריפשן, שבעצם לוקחים קובץ אודיו והופכים אותו לטקסט. זה יכול להתאים למי שרוצה להפוך פודקאסטים לקטע כתוב, או לקחת תוכן של סרטונים ובעצם להפוך אותו למאמר, ובעצם להשתמש בכמה דרכים בתוכן. ובואו נראה השפות שהכלי הזה תומך בהן. אז יש פה רשימה חלקית, ואפשר ללחוץ פה ולראות את כל השפות שזה תומך בהן, והנה עברית. אז אחלה, כמובן שכבר בדקתי את זה קודם. עכשיו, דבר נוסף שאני תמיד בודקת זה את התמחור, כי בואו, חשוב לדעת כמה זה יעלה לנו. לגבי כלים בחינם, כמעט כל הכלים האלה שאני מראה לכם היום, יש להם אפשרות להתנסות בחינם, וזה מה שאני הולכת בעצם לעשות פה. אבל צריך לקחת בחשבון שאם רוצים כלי שעושה את העבודה בלי סימני מים, ואם אתם צריכים את זה לאורך זמן או באופן קבוע, כנראה שתצטרכו לשלם. יש פה כל מיני אופציות של תמחור, וכל אחד יכול לבחור לפי מה שהכי עובד לו. אז התמחור של הכלי הזה הוא כזה, אוקיי? כן, יש לנו אופציה של חינם, אוקיי? זה לא כתוב פה, האמת, אם הוא משאיר סימן מים או לא, בתיאור כאן, אבל הוא נותן ממש מעט דקות בחודש. אוקיי? ותכף אנחנו נראה אם יש על זה סימן מים בסוף או לא. הבייסיק עולה $10 לחודש, אוקיי? שזה, תמיד תסתכלו כשאתם בודקים תמחור, כמעט בכל הכלים באופן אוטומטי מסומנת האופציה של שנתי. אוקיי? זה אומר שהוא חכם ומתחכם. אם אתם תשלמו שנתי, כלומר $120 פעם אחת, זה בעצם יוצא לכם $10 לחודש. אבל אם אתם לא רוצים להתחייב לשנה שלמה, ואתם רוצים לשלם חודש בחודשו, וגם כמובן להפסיק מתי שרוצים, אז אתם צריכים לבחור את האופציה monthly, ואז המחירים תמיד קופצים למעלה, מה שהופך את זה $17 לחודש, במקום $10. אם זה עדיין מחיר מאוד מאוד סביר, שנותן לנו בעצם 120 דקות בחודש, וגם אפשרות לעשות אקספורט לקובץ הטקסט, אוקיי? לטקסט של הכתוביות, במידה ורוצים להשתמש בזה במקומות אחרים, כמו למשל להעלות ליוטיוב, לפעמים מעדיפים את האופציה הזאת, או כמו שאמרתי, להשתמש בתוכן הזה בצורה נוספת. אז זה בהחלט תמחור סביר. אם יש לכם מדי פעם צורך בלייצר כתוביות, אפשר לשלם את זה פעם אחת, ואז להפסיק, ואז שוב לשלם, או אם אתם עושים את זה קבוע, זה גם בהחלט מחיר מאוד סביר. אז בואו ננסה. אז יש לנו Get Started Free, והוא רוצה שאני ארשם. כדי להתחיל, אני פה אבחר והתחברתי עם גוגל, והוא ישר מכניס אותי ל-Workspace. ככה זה נראה.
אוקיי, בואו נעלה קובץ חדש, והוא שואל אותי מה אני רוצה, האם אני רוצה פשוט להפוך את זה לקובץ טקסט, או שאני רוצה להוסיף כתוביות. אז מה שהוא נותן לי זה או לבחור באופציה Subtitles, שזה בעצם לייצר כתוביות בשפת המקור, כן? שזה בשפה שבה הוידאו שלי נוצר, או בעצם לייצר תרגום, כן? Generate Subtitles in a different language, כלומר בשפה שונה משפת המקור. כרגע אני רוצה לבחון את היכולות שלו בלייצר כתוביות לפני התרגום, אז אני בוחרת Subtitles, אוקיי? ופה מה הוא מציג לי? הוא אומר לי, אוקיי, בואי תעלי את הקובץ שלך. מאיפה את רוצה להביא את הסרטון? אז יש לי אופציה להביא את זה מערוץ היוטיוב ישירות, פשוט לשים לינק או להעלות קובץ, גם גוגל דרייב ועוד אופציות. ואז בעצם הוא נותן לי להגדיר באיזה שפה הסרטון, כן? עברית כבר נבחר פה. ועכשיו הוא אומר לי לבחור. אפשר שאת הכתוביות בעצם יעשה בן אדם, כן? ואז הם מבטיחים לי 99% דיוק, ואז זה יעלה לי 3.75 יורו לדקה. בסדר? ואם אני רוצה שהמכונה תעשה את העבודה, אז אני בעצם צריכה לקנות מהם קרדיטים. מקודם ראינו תשלום חודשי. כרגע, כמובן, אנחנו רוצים לבחון את האופציה האוטומטית, אז אני אשאיר את זה פה, ובואו נראה מה האפשרויות שלי הלאה. אז אני הולכת לבחור קובץ. כבר בחרתי פה תיקייה של איזשהו סרטון שאנחנו ייצרנו בנלייזית, איזה מוצרים לקדם, ואני בוחרת אותו. זה סרטון של משהו כמו 7 דקות, במיוחד לא ארוך מדי, לא קצר מדי. יפה, הוא העלה אותו, והנה עכשיו אני פשוט יכולה לעשות סאבמיט, ולהמשיך איתו הלאה. אוקיי, אני הולכת לסמן אותו, ובואו נראה מה מאפשר לי עכשיו. view, אוקיי, בואו ננסה. זה לא לגמרי אינטואיטיבי בקטע הזה, אבל בואו נראה. כן, אוקיי. אז פה הוא פותח לי אדיטור כזה. ובואו נראה איך הוא הצליח להתמודד עם הכתוביות לסרטון הזה. אוקיי, עד עכשיו אני מתרשמת מאוד לטובה. בסך הכל הוא זיהה אחלה את המילים. במקומות שהוא לא זיהה באמת, המילה לא נשמעת מספיק ברור, או שיש פה איזשהו, בכמה מקומות חלוקה לא אופטימלית של השורות, אבל באמת זה משהו ייקח לי כמה דקות לתקן. אז כרגע אני מתרשמת מאוד לטובה. לא ברור לי למה את כל החלק הראשון לא הצליח לזהות. ויש פה, אני רואה שיש פה כמה אופציות, אז יש פה AI Assist, אין לי מושג מה זה אומר. אבל הנה הוא נותן לי פה אופציות מאוד מעניינות. אומר לי Generate Chapters based on the content, זאת אומרת ליצור איזה שהם ראשי פרקים. זה נחמד מאוד, זה יכול לעזור לי בעצם לכתוב תיאור. ביוטיוב למשל, אם אני מעלה את הוידאו, הוא יכול לכתוב לי summary, וואו, מדהים. הוא יכול לכתוב לי סיכום, מה שכן, אני רואה שהוא כן מאפשר לי מפה לעשות translate, ושוב, אני אעשה את זה בעזרת מכונה. פה מאפשר לי לבחור שפה, הכי הגיוני לי לעשות את זה באנגלית. לחצתי translate, בואו נראה מה קורה. אוקיי, הוא פתח לי חלון חדש, והוא בעצם פתח לי את אותו אדיטור ואת אותו פרויקט, אבל בעצם יצר עוד פרויקט פה, עם בעצם 2 שפות. תראו איזה יופי. כאן הוא מראה לי את הגרסה בעברית, וכאן הוא מראה לי את הגרסה באנגלית. בסך הכל, זה נראה ממש ממש לא רע. אוקיי? זה נראה בסדר גמור. כמובן שקודם צריך לעשות את התיקונים בגרסה המקורית, כדי שהטעויות האלה בעצם לא ייגררו לגרסה המתורגמת. כי אם ראינו הייתה לי פה איזו מילה שלא זוהתה נכון בעברית, למשל נתן אמר מחר, והוא קלט את זה כמחל, אז עכשיו זה כבר מתחיל לתרגם את זה כמחלה, כדיזיז, ועוד כל מיני שטויות כאלה. אז כדאי לתקן את הגרסה העברית לפני שעושים translate. אוקיי, אז מה קורה בעצם עכשיו? נגיד שאני לא צריכה את התרגום,
אני חוזרת חזרה, לא, זה היה אנגלית, לגרסה הזאת, ואני בעצם רוצה, בואו נעשה view ונראה איך מתקנים, כן? נגיד שיש לי פה שגיאות, אז, איפה הייתה לי שגיאה? הנה, דשבורד בטאטה, זה לא טאטה, זה בדאטה סטודיו. שמרכז עבורנו את כל הנתונים שאנחנו רוצים לראות עבור המוצרים שלנו והמחר שלנו. אוקיי, ברגע שנכנסתי, הוא בעצם התחיל לנגן לי את זה, ואני תיקנתי את זה. אוקיי, אז פשוט, מאוד מאוד פשוט לשים פה את הסמן ולתקן. זה נראה אינטואיטיבי ופשוט, והוא עושה עבודה לא רעה בכלל. עכשיו, בעצם בשביל לסיים את הפרויקט הזה, אני הולכת לעשות דאונלוד, והוא מאפשר לי שתי אופציות, נוח מאוד, האם זה את הכתוביות בלבד, אם אני רוצה שזה יהיה שמור בקובץ מיוחד כמו SRT, ויש פה עוד פורמטים, או שאני רוצה שזה יהיה הסרטון עם הכתוביות. בדרך כלל זה מה שאנחנו רוצים, אז אני אבחר את זה, והנה הוא גם מראה לי, ככה זה ייראה, אוקיי? יש לי פה אפשרות, ראינו פה סטייל, כן? לערוך את הנראות של הכתוביות, כן? זה האם יש רקע, מה הגודל של הפונט, מה הצבע, וכו' וכו'. זהו. אם אני מרוצה, בסך הכל זה נראה בסדר, אז אני משאירה את זה ככה, ואני עושה דאונלוד וידאו, והוא הולך לרנדר את הוידאו הזה, ולאפשר לי להוריד אותו. מה שמעניין, זה האם נקבל תוצאה עם סימן מים. ככל הנראה כן, אבל בואו נראה. ברגע שהקובץ שלי מוכן, הוא בעצם פותח לי את החלון של השמירה, איפה לשמור אותו. הנה הסרטון שלנו. בואו נראה. איזה מוצרים כדאי לשים בפורמט ממומן ואיזה ברשתות חברתיות? אתם בוודאי יודעים איזה... אוקיי, כל החלק הראשון אנחנו יודעים שלא זה הכתוביות, אז אני אעביר את זה קצת קדימה. אוקיי, תראו, מה שממש ממש מגניב זה שכרגע קיבלנו פה את הסרטון עם הכתוביות בלי סימן מים. אני לא רואה פה שום סימן מים, אוקיי? בעצם כרגע יצרתי סרטון בחינם. האמת שמאוד מאוד לא ברור פה כמה עוד חינם הוא ייתן לי. מעניין. בכל אופן, סרטון אחד, כפי שזה נראה, יש לכם, ללא סימני מים. נראה טוב, חוץ מטעויות קטנות, כמובן שהן הגיוניות בעבודה אוטומטית. מבחינתי, עובר עם ציון גבוה. נמשיך לבדוק את האחרים, יכול להיות שנגלה שהם יותר טובים, אבל בינתיים אני מתרשמת לטובה.